שמחים לארח אתכם אצל קורתנו בחוג התנ"ך על שמו של יקירנו חמי שמואל בן ארצי, זיכרונו לברכה. נמצאות פה כמה תלמידות שלו שבאות באופן קבוע לכל אירוע שקשור בו, לאזכרות, לחוג הזה וגם לאירועים אחרים. אני לא חושב שמישהו שהכיר את שמואל לא הושפע ממנו, מישהו שכל אדם שהיה במחיצתו שמע אותו, התרשם מהאור שקרן מעיניו, מהחום שבקע מאישיותו, בעיקר מעוצמת האמונה שלו בנצח ישראל, בתורת ישראל, בתנ"ך, אהבתו לארץ ישראל. אלה דברים שנכנסו ללב של דורות דורות של תלמידים. זה לא דבר של מה בכך שאנשים שהוא חינך, נשים וגברים, לפני, אני יכול להגיד, 50 ו-60 שנה, באים באותה התרגשות, וגם 70 שנה. זה לא אתה, אתה עוד לא שם, אתה... אבל זה לא דבר של מה בכך, זה דבר של, זה דבר מלא הוד, מלא עוצמה, ואני חושב שהוא משקף את הרוח האיתנה שמקיימת את עמנו. אינני מפריז בדבריי, אני מאמין שחוליות השרשרת של קיומנו הן בראש ובראשונה חוליות רוחניות מהסוג ששמואל ייצג, ושאנחנו מנסים לקיים אותם בחוג הזה של שנקרא על שמו, שהוא נוגע באמת במסד קיומנו. גם זו איננה הפרזה, זה מסד קיומנו. והתנ"ך, כתבי הקודש, המקרא, זה הבסיס שעליו אנחנו עומדים. ולכן זה כבוד מיוחד וגם זכות מיוחדת לקיים את החוג הזה. זו הפעם ה-12, אם אינני טועה, בבית ראש הממשלה, כאן, ואנחנו נמשיך לעשות זאת כמובן בהמשך. הפעם אנחנו דנים במחזוריות, ברוח הזמן, בטבע ובהיסטוריה, וכמובן אנחנו נמצאים בעיצומה של תקופת החגים, מיד לאחר חג הסוכות. בשמחת תורה אנחנו נסיים את המחזור בקריאת התורה בפרשת וזאת הברכה, ומיד אחר כך מתחילים מההתחלה. אבל זה לא, זו אינה מעגליות ריקה, זה תהליך של התחדשות בתוך עמנו, וההתחדשות הזאת כל פעם מגלים, כך אני יכול להעיד עדות אישית, כל פעם שאני קורא את פרשת השבוע אני מגלה משהו חדש. אין פעם אחת שאני קורא את פרשת השבוע ואת ההפטרה שאין משהו חדש שנדלק אל מול עיניים, כמו הבזק. אני אומר, הנה, קרה הדבר השבוע, וזה קשור למשהו שאני קורא שלא חשבתי עליו. ואני חושב שההתחדשות הזאת, הלידה מחדש, זה הדבר שמאפיין את עמנו. עלתה כמובן שאלת המחזוריות, או יותר נכון, שאלת התחדשות והנבילה והמוות, עלתה כתיאוריה לפני כמה מאות שנים של הוגי דעות בהיסטוריה, והם הגיעו למסקנה שכל העמים וכל התרבויות נדונים בעצם למחזוריות ברורה וסופנית. זאת אומרת, יש לידה, יש פריחה, יש נבילה ויש מוות, ואף אחד זמן זה יפקוד את כל העמים. וכמובן שהיה מי שחלק על כך, יותר מכולם, זה רבי נחמן מקרוכמל. הוא אמר, זה אולי נכון לגבי העמים האחרים ותרבויות אחרות, זה לא נכון לגבי העם היהודי. העם היהודי כל פעם מגיע לסף מוות והוא נולד מחדש, יש לו את היכולת להיוולד מחדש, וזה נכון. הנה, אנחנו נולדנו מחדש, אנחנו מציינים היום 70 שנים לעצמאותנו. מדינת ישראל עומדת בפני אתגרים, אבל אין ספק שהיא חזקה מתמיד, והיא כוח עולה בעולם. זהו עם שעמד בפני חידלון
לפני 80 שנה, 75 שנים, הוא קם מן האפר בצורה ש... אני יכול להגיד לכם, קשה להאמין. ראיתי שרה ואני היינו עכשיו בליטה, במקום ששם הייתה יהדות מפוארת, כמו בגלויות אחרות. הלכנו בגטו וראינו את הבתים של היהודים, שם יש עכשיו לא יהודים. שרה הסתכלה עליהם ואמרה, אפשר לראות בעיניים שם עיני יהודים שהוחלפו, והם נלקחו, אותה יהדות מפוארת, 200,000 איש, ביום אחד לקחו אותם מהגטו ברכבת 10 דקות נסיעה אל היער, הורידו אותם ב-20 מטר מפסי הרכבת, הכניסו אותם לבורות המוות וירו בהם. ירו בהם 1,000 איש כל פעם, זרקו אותם לתוך הבורות, שרפו, ועוד 1,000 איש וכן הלאה. ולקום עכשיו, לחבוא לשם, לליטה, כראש ממשלת המדינה היהודית שקמה לתחייה, ולראות כיצד הם מסתכלים עלינו, באיזו הערכה, הייתי אומר לכם אפילו באיזו הערצה, זה נותן את את מלוא התקומה של ההתחדשות הזאת, שהיא בתוכנו, היא בחיינו, היא יסוד חיינו. ולכן קריאת התנ"ך בעיניי היא ביטוי, התורה היא ביטוי לסוד החיים שטמון בעמנו, ואני רוצה להודות לכם על כך שאתם מעשירים את הסוד, לא רק ביום הזה, אלא בכל הימים שאתם שוקדים והוגים בה יומם ולילה. תודה רבה לכם, ברוכים תהיו. יהודה בן ישי יוליך את